ואנחנו מאוד מאוד שמחים להיות כאן ולהשיק בעצם את תוכנית האב לשמורות טבע ימיות באזור הכלכלי הבלעדי, ביחד עם עוד הרבה מאוד שותפים כמו שאתם רואים כאן. אבל נתחיל רגע במקום אחר ובזמן אחר, ונסתכל על אחד הנופים האיקונים שיש לנו בארץ ישראל, שזה השבר הסורי אפריקאי. אפשר לראות פה את הנפתולים של הירדן הדרומי, רגע לפני שהם נשפחים לים המלח, ב-1937, נהר גדול, מעביר המון מים, מערכת אקולוגית מרשימה, והיום זה כבר לא המצב. אם ננוע קצת צפונה לכיוון עמק החולה, ביצת החולה או אגם החולה, בעבר 60 קילומטר מרובע של וטלנד, אחד החשובים במזרח התיכון, וזה מה שטריסטרם אמר כשהוא ביקר פה במאה ה-19, חוץ מלקטר, הוא גם סיפר, שבשום מקום אחר בעולם לא ראיתי ביצה כה נרחבת, שבה משגשג הנופר הצהוב, אחר כך המים מכוסים בנפיות לבנות, ומאחוריהן יער בלתי חדיר של פפירוס, הוא ראה שם את הכינון של האיתם לבן הזלב, טורף העל של המערכת שלצערנו נכחד כמקנן מישראל, ובעצם אנחנו יכולים לבוא ולנסות לדמיין, אם הייתה לנו מכונת זמן והיינו חוזרים אחורה, אולי היינו מקבלים החלטות קצת אחרת לגבי ניהול של המערכת המדהימה הזאת של השבר הסורי אפריקאי, לא רק בשביל לשמור על הטבע, אלא גם בשביל לשמור על עצמנו. תחשבו על הבולענים בים המלח, תחשבו על זיהום מי הכינרת בגלל הייבוש של החולה. אולי היה אפשר לעשות דברים אחרת. וכשחושבים על מכונת זמן כזאת, אז דווקא בנושא של הים העמוק, המכונת זמן הזאת נמצאת בידינו והיא כאן ועכשיו. כי בעצם בים העמוק שלנו יש טבע שהוא כמעט בלתי מופר, הוא כמעט בתולי, ואם נעשה החלטות נכונות עכשיו, אנחנו יכולים למנוע פעולות יקרות ומורכבות של שיקום שהוא פשוט מיותר, אפשר פשוט לשמור ועכשיו. ובעצם הפרדיגמה המרכזית של שמורות טבע מדברת על כך שבעבר הים היה גדול ומשגשג ועשיר, ואז אנחנו עשינו כל מיני דברים והים הידלדל והידרדר, ואם נעשה שמורות טבע, אז בתהליך ארוך, מדברים על בדרך כלל עשור, נצליח להגיע בחזרה לשיקום. אבל בעצם בים העמוק, במידה רבה, באזורים רבים, התמונת עתיד עבר הזאת היא דומה לתמונת ההווה, רק צריך לא לקלקל, זה הרבה יותר זול והרבה יותר נכון. אבל חלון ההזדמנויות הזה נסגר. דייג של טורפי על כמו טונה כחולה צנפיר אצלנו במים הכלכליים ללא בקרה, חריש של ספינות מכמורת שבעצם פוגעות בתשתית של הקרקע, כולל כל היצורים הרגישים שנמצאים שם, התפשטות של התגברות של תשתיות האנרגיה הפוסילית, חלק קיימות, חלק משרד האנרגיה מתכנן להרחיב, לחלקם יש תביעת רגל מאוד נקודתית, וחלקם חלילה, אבל זה גם קורה, יכול להגיע למצב של דליפה ואסון בהיקף מאוד גדול, שייט ומסחר שבעצם מתגברים ומתעצמים, זה בעצם מה שמביא לנו את רוב הסחורות לישראל, ויש לי גם לזה איזושהי השפעה, ודברים שעוד ייכנסו, אולי ייכנס לנו אנרגיות מתחדשות, חקלאות ימית, ואולי דברים שאנחנו אפילו לא מדמיינים, קריאה, הטמנת פחמן, כל מיני מיזמים חדשניים, כל הדברים האלה עוד יגיעו. ועכשיו הדבר הנכון הוא בעצם לעשות את הצעד המקדים ולשמר. אז במים הריבוניים של ישראל בעצם ממומש מסמך מדיניות שהוביל מנהל התכנון, יש ועדות תכנון, יש ולחוף, יש גופי רגולציה, במים הכלכליים זה לא המצב, אנחנו עדיין ללא תכנון כולל שמאזן בין שימור לפיתוח, ללא חקיקת המסגרת של חוק אזורים ימיים, ללא אסטרטגיה סביבתית וללא ממשק דייג. ורק לתת דוגמה אחת לכך שחלון ההזדמנות הולך ונסגר, אתם רואים פה בנקודות השחורות האלה במפה את האיתורים של נביעות גז שיש בהם מערכות אקולוגיות רגישות, כמו התולעים האלה שקודם הראו, ולאזור הזה עם המלא מלא נקודות הצפופות, משרד האנרגיה קורא חלק מאזור E שהוא מעוניין לשווק לחיפושי גז חדשים. אז חלון ההזדמנויות באמת הולך ונסגר וצריך לפעול לשימור עכשיו. ולכן אנחנו חלק מתנועה עולמית שמדברת על 30/30, 30% שמורות ימיות עד שנת 2030 ברמה הגלובלית והלאומית. למה 30? כי זה מה שהמחקר המדעי, הרבה מאוד מחקרים, זה המספר המנצח שאליו הם הגיעו. אמנות בינלאומיות שעיגנו את המספר הזה, אמנת המגוון הביולוגי, אמנת ברצלונה שמדברות לא רק על 30% שמורות, אלא גם איך מייצגות, מקושרות ויעילות. וגם בקווי היסוד של הממשלה הנוכחית מופיע הנושא של קידום תוכניות לשמורות טבע ימיות במים הכלכליים. כל הבמה מוכנה כדי שהדבר הזה עכשיו יתממש. ונדבר גם משהו על הדדליין.
זה מכתב למערכת שראיתי בעיתון הארץ משבוע שעבר, יש שם איזה קורא שהוא מבקש מהמערכת, שכל פעם שמפרסמים כתבה נוספת על קץ האנושות, שרק ישימו את תאריך היעד שהוא יוכל להתכונן. אז אנחנו אומרים, כן, דדליין זה דבר מאוד חשוב, אבל לא לקץ האנושות, אלא דדליין לתוכנית לשמורות ימיות ולשימור. אז בואו נגזור זמנים לאחור, 20-30, אנחנו רוצים 30% שמורות, מנהלות ועם פיקוח ואכיפה. צריך לפני זה להיערך ולהכריז שמורות ולרכוש אמצעים, צריך לפני זה לאשר את התוכניות, צריך לפני זה להכין את התוכניות, לאשר את החקיקה, ואנחנו מגיעים לשנת 2023, שאנחנו כבר בחצי שלה, ופה צריך להתחיל להניע את תוכנית האב שאנחנו מציגים היום, לתקצב את הסקרים שיאפשרו את האפיון המדויק של השמורות, ולכן הכל מוכן כדי שעכשיו אנחנו נוכל להתחיל להתקדם קדימה עם תוכנית האב, שהוכנה בשנה וחצי האחרונות, בהובלה של הטרת, אז אני אתן לה בעצם להציג את הפרטים של התוכנית. אז בשביל לתכנן שמורות אנחנו צריכים באופן גס שתי שכבות עיקריות. את השכבה שמפרטת את הפריסה של המערכת האקולוגית במרחב, והשכבה שמתארת את הפעילות האנושית במרחב, בתקווה שהשכבות לא ידרסו זו את זו. הסינתזה של השכבות האלה היא בעצם תוכנית האב לשמורות. איך אנחנו מתארים את האקולוגיה במרחב? כבר שמעתם על האתגרים שקיימים. אז אם היינו ביבשה, זה אולי היה קצת כמו להסתכל על הצד המואר של הירח. אנחנו יכולים לראות אותו בעיניים שלנו, יש תצלומי אוויר שאנחנו יכולים להיעזר בהם כדי לאפיין את השטח, מפות טופוגרפיות, מפות גיאולוגיות שמאפיינות את הקרקע, ואפשר לעשות סקרים יהודיים כדי לאפיין את החברות השונות. בים הרדוד זה... אנחנו עדיין יכולים לראות חלק ממנו, זה כבר קצת יותר מורכב, אבל זהו שטח שהוא יחסית קטן. הים העמוק הוא שטח שהוא גם עצום וגם עצום בנפח, ורובו חשוך לחלוטין. לתאר אותו זה אתגר אמיתי. אי אפשר לעמוד על ראש ההר ולתאר מה רואים. אם נשתמש בתצלומי אוויר, נראה כנראה בעיקר רק מים. המפות הבטימטריות הן הרבה פעמים ברזולוציה נמוכה, המפות הגיאולוגיות הן חלקיות, וכל יציאה לשטח לבצע סקרים יהודיים זאת אופרציה יקרה ומורכבת מאוד מבחינה טכנית ולוגיסטית. אז איך אנחנו מתגברים על האתגר הזה ובכל זאת מצליחים לאפיין את השטח ואת הפריסה של המערכת האקולוגית במרחב? בשביל זה יש לנו מדע, והמדע מציע היום הרבה מאוד כלים סטטיסטיים מתקדמים ומודלים מרחביים שמציעים לנו שיטות לאפיון של השטח למטרות של שמירת טבע והגנה מרחבית. את השיטות האלה ואת התיאוריות האלה כבר מיישמים ברחבי העולם במדינות מתקדמות בשביל לתכנן שמורות, ודוקטור נטבורן הזכירה בהרצאה שלה את השימוש במודל לתפוצה מרחבית של אלמוגי עומק בכדי לגבש את התוכנית לשמורות לאורך החוף המזרחי של ארצות הברית. אנחנו נשמע גם בהמשך היום את דוקטור מקווייד מתארת איך בדרום אפריקה נעשה שימוש בשיטות של קלסיפיקציה של שטח ואפיון של שטח על פי מאפיינים אביוטיים בלבד לצורך קידום של שמורות. וזה גם מה שאנחנו עשינו בתהליך, 5 צוותים מקצועיים מהארץ ומחול, שכללו יותר מ-20 חוקרות וחוקרים ממוסדות מובילים, השתמשו בעשרות כלים מדעיים וכלים תומכי קבלת החלטות כדי לספק את התשתית המדעית והמקצועית לתוכנית הזו. המהלך הזה הוא מהלך מורכב מבחינה מדעית, וליוו אותו 2 יועצים מומחים בתחומם, פרופסור אריק קורדז מאוניברסיטת טמפל בפילדלפיה, ופרופסור יוני בלמקר מאוניברסיטת תל אביב, שליוו את הצוותים המקצועיים מתחילת הדרך בבחירת השיטות וגם סיפקו ביקורת עמיתים על התוצרים. כמו גם הוועדה המדעית המייעצת שבה השתתפו נציגים חוקרים ואנשי מקצוע מהארץ שעזרו מאוד לטייב את התוצרים ולהגיע לתשתית הטובה ביותר שניתן.
אז מה תיארנו בתהליך הזה? קודם כל, את הפריסה של בתי הגידול הייחודיים בקרקעית. אותם בתי גידול ייחודיים שנמצאים כאן, שכבר ראיתם חלק מהם, זה המערכות החמוסינתטיות סביב נביעות גז, גני אלמוגים, ספוגים של מצרח. כל אלה הם בתי גידול שהם מאוד רגישים לפגיעה, והיכולת התחדשות שלהם היא מוגבלת. הפריסה המרחבית שלהם הם כמו נווה מדבר שמפוזרים בשטח, ולכן קשה מאוד גם לאתר אותם, אבל התרומה המרחבית שלהם, התרומה שלהם למערכת האקולוגית היא גדולה בהרבה מהתפוצה המרחבית שלהם. ובגלל הנדירות שלהם, הרגישות שלהם והחשיבות שלהם לתפקוד המערכת האקולוגית, הרבה מאוד מאמצי שימור בעולם מופנים לבתי הגידול האלה. אז באמצעות שימוש במודלים לתפוצה מרחבית, אפיינו את הפריסה של אותם בתי גידול בשטח האזור הכלכלי הבלעדי של ישראל. אתם יכולים לראות כאן את המפה, ש6% מהאזור הכלכלי הבלעדי, יש בו או תצפית או הסתברות גבוהה לנוכחות של בתי גידול מהסוג הזה. אפיינו גם אזורים שבהם יש שכיחות של מערבלים מסוג ציקלון, אזורים מיוחדים בעמודת המים, שבהם יש עלייה של חומרי הזנה מכיוון הקרקעית, יצרנות ראשונית מוגברת, ועלייה בביומסה של זואופלנקטון. אז זיהינו גם את האזורים האלו, ב5% משטח האזור הכלכלי הבלעדי. אבל מה לגבי שאר השטח? מעבר לבתי הגידול הייחודיים והאזורים הפלאגיים המיוחדים, יש עוד שטח שראוי להגנה. עיקרון הייצוגיות הוא עיקרון מאוד חשוב בשמירת טבע ובתכנון שמורות, שאומר שכדי להשיג הגנה על המגוון הביולוגי, צריך להגן על נתח מכל בית גידול או יחידה אקולוגית, גם אם הוא לא נדיר או מיוחד. והעיקרון הזה גם מעוגן באמנות הבינלאומיות. אז כדי לאפיין את השטח ואת הפריסה של היחידות האקולוגיות השונות בו, השתמשנו בשיטת סיווג היררכית, שזה הכלי המקובל היום בעולם לאפיון של יחידות אקולוגית או ביו-ריג'ינליזיישן, וגם על זה אנחנו נשמע מדוקטור מקווייד בהמשך היום. אז כאן נעשה שימוש ב5 רמות סיווג היררכיות עם עשרות שכבות מידע, שבעצם מאפשרות לנו לאפיין את השטח ואת היחידות האקולוגיות השונות בו. התוצאה הייתה 18 יחידות אקולוגיות בקרקעית שנבדלות במאפיינים גיאומורפולוגיים ומאפייני קרקעית שונים, וחלקם גם בחברות הביולוגיות שלהם. אפיינו גם 4 יחידות אקולוגיות פלאגיות בעמודת המים שנבדלות במאפיינים האביוטיים שבהם, וסך הכל אפשר לראות שבמרחב של האזור הכלכלי הבלעדי יש מגוון של בתי גידול ויחידות אקולוגיות. בשלב הבא של תכנון השמורות נרצה לומר על כמה מכל בית גידול או יחידה אקולוגית אנחנו צריכים ורוצים להגן. היעד השימור המקובל בעולם הוא בין 20-30% משטח כל יחידה אקולוגית, ושאיפה להגנה מרבית של 100% על שטח בתי הגידול הייחודיים. על בסיס היעדים האלו ועקרונות אחרים, בוועדה המדעית המלווה של המיזם הוגדרו מטרות השימור לכל בית גידול ויחידה אקולוגית. אז את האקולוגיה הצגתי, ועכשיו הפעילות האנושית במרחב. אז כדי לתאר את הפריסה המרחבית של הפעילות האנושית במרחב, צוות התכנון של המיזם אסף ומיפה מידע מרחבי על פעילות סוציו-אקונומית קיימת ומתוכננת בעתיד הקרוב בשטח, ועבור כל פעילות קבע האם היא מתאימה להתקיים בחפיפה עם שמורה, מה החשיבות של הפעילות הזאת בראייה משקית, הגדרת אזורים שהם לוק-אין, זאת אומרת אזורים שבכל מקרה אנחנו רוצים שיקללו בשטח השמורות, כמו למשל אזור גלישת פלמחים שכבר הוכרז כשטח ערך טבע מוגן, ואזורים שהם לוק-אוט, זאת אומרת אזורים שאנחנו בכלל לא לוקחים אותם בחשבון ולא שוקלים להקים שם שמורת טבע, כמו למשל שטח של חזקות של גז. ואלו הסקטורים השונים שנכנסו לכלל השיקולים. אז את השכבות האקולוגיות, את יעדי השימור ואת השכבות של הפעילות האנושית, הכנסנו לכלי לתיעדוף מרחבי לשימור, שנקרא מרקסן, שהוא כלי שנמצא בשימוש נרחב בעולם, והכלי הזה יודע לעשות אופטימיזציה
של השכבות, של יעדי השימור מול הפעילות האנושית, והוא רץ הרבה הרבה פעמים, מציע המון פתרונות, וכאן אתם יכולים לראות את התוצאה. האזורים הכהים זה אזורים שנבחרו הכי הרבה פעמים כאזורים מתועדפים גבוה לשימור, באופן שמתנגש הכי פחות עם הפעילות הסוציו-אקונומית בשטח. עשינו שימוש גם בכלים נוספים, כמו במודל מארג מזון, כדי לבחון את השפעות שינויי האקלים על המערכת האקולוגית ולנסות לזהות אזורים של מפלט אקלימי פוטנציאלי. גם מודל קישוריות בין בתי גידול ייחודיים בקרקעית, כדי לאתר, להבין מי הם האתרים שחשובים יותר לקישוריות בין בתי הגידול האלו. אפשר יהיה לשמוע על כל זה בהרחבה במושב של אחרי ארוחת הצהריים. ובנוסף לכל הכלים המדעיים, נקבעו גם עקרונות תכנון אקו-מרחביים. למשל, שהתוכנית צריכה לכלול 30% משטח האזור הכלכלי הבלעדי, ששטח כל שמורה יהיה לא פחות מ-100 קילומטרים רבועים, כדי שהשמורה תהיה אפקטיבית, שהמרחק בין השמורות יאפשר קישוריות ולא יעלה על 100 קילומטרים, ניסיון לשמור על צורה רגולרית ופשוטה של השמורות, כדי שזה יקל על ציות ואכיפה בהמשך, שהשמורות יהיו קומפקטיות עד כמה שניתן, אז למשל לנסות ולהגן על מספר בתי גידול באותה שמורה, ניסיון גם לשמור על פוטנציאל לשמורות חוצות גבולות עם מדינות שכנות יום אחד, שמורות בינלאומיות, וכמובן ניסיון להימנע מחפיפה ומקונפליקטים מרחביים עם הפעילות הסוציו-אקונומית בשטח. התהליך כולו נעשה בשיתוף בעלי עניין והיוועצות רחבה עם ועדה מדעית שכללה מעל 50 חברים ממשרדי ממשלה, מהרשויות, מהאקדמיה, ארגוני סביבה. אז הוועדה הזו נפגשה 5 פעמים, והיו גם 3 מפגשים של הוועדה המדעית המלווה, שנפגשה 3 פעמים כדי לדון בתוצרים המדעיים. היה מפגש של שיתוף ציבור, ולבסוף הגענו לתוכנית האב לשמורות טבע ימיות באזור הכלכלי הבלעדי. תוכנית שבה יש 10 שמורות שמספקות הגנה ל-30% מהשטח של האזור הכלכלי הבלעדי ומשיגה את יעדי השימור שנקבעו. חצי מהשמורות האלה, את התמונה הזאת אולי כבר ראיתם, אנחנו מסתכלים עכשיו מהאזור של הים לכיוון היבשה, ואיפה שעובר החץ הצהוב הזה, זה ציר מדרון היבשת. 5 מתוך 10 השמורות הם לאורך ציר המדרון הזה, בגלל שהוא באמת אותר כאזור חשוב במיוחד, שיש בו בתי גידול ייחודיים בקרקעית, מאופיין במגוון מינים וריכוז ביומסה גבוה גם בעמודת המים שמעל הציר של המדרון. וככל שמתקדם המרחק, המחקר, אנחנו גם מבינים את החשיבות של המדרון להסעת חומרי הזנה מכיוון מדף היבשת לים העמוק. השמורות האלה במגוון, ברצועה יחסית צרה, מצליחות לתפוס ולהגן על מגוון עומקים ובתי גידול, כולל על אזורים שאותרו כמפלט אקלימי פוטנציאלי. התוכנית מספקת הגנה ל-80% מהשטח שבו נצפו או שנמצאים בסבירות גבוהה בתי גידול ייחודיים בקרקעית. היא עומדת ביעד השימור עבור מרבית היחידות האקולוגיות, גם בקרקעית וגם בעמודת המים, ומספקת הגנה ל-50% מהשטח הפלאגי המיוחד שבו זו אזורי המערבלים. התוכנית עומדת גם ביעדים של גודל ומרחק, עם השמורה הקטנה ביותר בגודל של 150 קילומטרים רבועים, והמרחק המקסימלי בין שמורות הוא 78 קילומטרים. היא מגנה על אזורים פוטנציאליים, אזורי מפלט אקלימי פוטנציאליים, ועד כמה שניתן נמנעת מחפיפה מפעילות אנושית, כמו למשל, היא לא נכנסת לבלוקים שבהם לאחרונה התגלו מאגרי גז, וניסיון בכלל להימנע מחפיפה מפעילויות נוספות, כמו גם דייג למשל, דייג פלאגי שלאורך ציר המדרון, שלא נעשה באזור שבו יש בתי גידול ייחודיים, אז התוכנית מנסה להותיר כמה שיותר שטח לפעילות הזו גם להתקיים ולא לייצר חפיפה.
במסמך התוכנית אתם יכולים גם למצוא את התעודת זהות לכל אחת מהשמורות, וניתן כאן דוגמה, למשל לשמורת המניפה הדרומית בדרום שטח האזור הכלכלי הבלעדי. השטח הכולל שלה 230 קילומטרים רבועים, מעומק של 800 מטרים עד 1100 מטרים, ובתעודת הזהות אתם יכולים לראות את השמורה ביחס לבתי הגידול בקרקעית, ויחס ליחידות האקולוגיות המייצגות, גם בקרקעית וגם בעמודת המים, וגם ביחס לפעילות הסוציו-אקונומית הקיימת בשטח. אז תודה, תרת, ו... מגיעות לה המון מחיאות כפיים. הובילה פה תהליך מאוד מורכב, שלקחנו את הדוגמה האוסטרלית, שהם אמנם יותר גדולים, אבל באוסטרליה היא סיפרה לנו על תהליך מדהים, ואז אמרנו לה, אוקיי, כמה זמן עשיתם את זה? זה אמרה 23 שנה ועוד לא סיימנו. אז התרת עשתה את זה בפחות משנתיים, אבל אנחנו באמת מדינה קטנה. אז יש תוכנית, ועכשיו השאלה היא מה עושים איתה. אז דרך המלך זה שיהיה לנו חוק אזורים ימיים, יהיה לנו בעצם תשתית חקיקתית לעשות MSP, לעשות תכנון מרחבי כולל למרחב הזה, ואז אנחנו רואים את התוכנית הזאת נכנסת כשכבת השמורות, שכבה האקולוגית כבר מוכנה מהתנור לתוך התכנון המרחבי הכולל. אבל אנחנו לא מחכים עד שהדבר הזה יקרה. מבחינתנו התוכנית הזאת כבר צריכה לשמש כרפרנס לכל יוזמת פיתוח במרחב של האזור הכלכלי הבלעדי, להגיד באזורים האלה צריך להיזהר הרבה יותר ולא להכניס פיתוח פוגעני, ובמקביל ככל שנצליח להביא עוד מידע מהמחקרים המדהימים של האקדמיה וסקרים יהודיים שאנחנו רוצים להוציא לשמורות השונות, כשיהיה לנו תשתית מידע עדכנית, כבר לנסות לקדם הכרזה פרטנית על שמורה לפי המודל של גלישת פלמחים. וכמובן, מבחינתנו זאת מפת הדרכים להכווין את מאמצי המחקר. עכשיו צריך לשפוך את הכסף שנצליח להביא מהממשלה ומגורמי הפילנטרופיה למקומות האלה כדי לתאר את השמורות ולהכריז עליהם. והתהליך הזה, מכיוון שהוא מאוד דינמי מבחינת המידע, חייב להיות כמובן מתעדכן. קבענו מנגנון עדכון קבוע של כל שנתיים עדכון המצאי האקולוגי, וכל 5 שנים עדכון של התוכנית עצמה. קבענו גם סדר קדימות מוצע למימוש, זה כמובן לא חובה, אבל לתת בשלב ראשון פוקוס על 5 שמורות הראשונות שצבועות פה בכחול כהה, כ-11% משטח האזור הכלכלי הבלעדי, ובשלב השני להשלים עוד 19% נוספים. כמובן שאם יגידו לנו חייבים לקדם בתור התחלה 7 שמורות, נגיד בסדר, אין בעיה, זה כמובן תלוי תקציב ותלוי יכולת. וצריך כמובן לזכור שיש פה גמישות, האזורים האלה הם אזורי חיפוש לשמורות, בכל אחד מהם נצטרך להוציא סקרים, לדייק את הגבולות, לדייק את האפיון, ולפי זה כמובן לקדם את השמורה עצמה ברמה המפורטת. ולדייק את זה גם בהתאם לשינויים בפעילות האנושית, אם פתאום ימצאו אני לא יודע מה וצריך לעשות איזושהי התאמה, אז נעשה. ואם יום אחד גם יהיה איזשהו קונסורטיום של אגן הלבנט, לבנון, מצרים, יוון, קפריסין, כולם ירוצו לקדם שמורות טבע ברמה המרחבית האזורית, גם זה משהו שיהיה צריך לבוא ולעדכן. אז היום אנחנו שמענו בבוקר את השרה, וזה מאוד מרגש, שבעצם מדברת על כך שהמשרד להגנת הסביבה מאמץ את התוכנית, והמון המון תודה לאנשי המשרד, ובמיוחד לרני אמיר, שצליחו להביא לתוצאה הזאת, ומבחינתנו זאת תחילת הדרך עכשיו, כדי לרוץ לכיוון 20-30, 7 שנים מהיום, ולהגיע ל-30%. יש לנו את אתגר החקיקה, קידום של חוק אזורים ימיים והגדרה של סמכויות ניהול ופיקוח, וכמו שאמרנו, עד שתהיה חקיקה, מבחינתנו צריך לרוץ גם לפי מנגנון נוסף של ערכי טבע מוגנים, כמו בגלישת פלמחים. הרכיב החשוב ביותר שאנחנו נדרשים אליו כרגע הוא הנושא של תקציבי הסקרים היהודיים, ואני אומר פרטנית, לא רק מחקר כללי, סקרים יהודיים לקידום שמורות, הפלגות סקר כאלה עולות המון כסף, אנחנו מעריכים סדר גודל של 20 מיליון שקלים שנדרשים ב7 שנים הבאות, כדי בעצם להצליח לתאר את השמורות ברמה המדויקת ולאפשר את הקידום וההכרזה שלהם, ואת הכסף הזה צריך להביא מהממשלה, מקרן העושר של הגז, מתקציבי המשרד להגנת הסביבה או כל מקור אחר. והנושא האחרון הוא בעצם, כשיהיה לנו כבר שמורות, חייבים לדאוג שהם לא יישארו על הנייר, אלא שיהיה מי שינהל ויפקח וינטר,
ובשביל זה צריך להיערך גם תקציבית וגם ארגונית לבניין הכוח ברשות הטבע והגנים. זה לא יכול לבוא מהתקציב השוטף של רט"ג, זה חייב לבוא מתקציבים תוספתיים שהממשלה תעמיד לטובת הנושא הזה, ואם לא נתחיל לדאוג לזה עכשיו, זה גם לא יהיה ב-2030. אז נסיים בקלישאה. הקלישאה מוכרת לכולנו, איך בונים ספינה, אוספים אנשים ונוטעים בהם את האהבה והכמיהה לים הגדול, הרחב והאינסופי. לשמור על הים בסוף דורש רתימה של המון המון אנשים שגם נרתמו עד עכשיו וגם דרושים לכולנו כדי לממש את התוכנית ואת האתגר האדיר הזה. אז אנחנו רוצים להגיד המון תודה לכל מי שהיה שותף, המון אנשים שהיו שותפים בכתיבה של התוכנית, איסוף החומר, הצוותים המקצועיים, גם אנשים שהיו חברים בוועדות וגררנו אותם כל פעם או פיזית או בזום, עוד ישיבה ועוד ישיבה. אז המון תודה לכולם, המון תודה להמון אנשים מתוך משרדי הממשלה והרשויות השונות שעזרו לנו מבפנים לקדם את הנושא הזה, כמובן לצוותים המקצועיים, וגם לכל מי שבדרך אתגר אותנו, התווכח איתנו, שלח לנו מניפסטים שמסבירים שפה טעינו ושם טעינו, זה עזר לנו להגיע לתוצאה הרבה יותר טובה ומדויקת ונכונה. אז המון תודה לכולם, ובעיקר אנחנו צריכים את כולם, את כל מי שרשום כאן וגם אתכם ואת הציבור, כדי בעצם לממש את התוכנית הזאת ולהביא אותה מהנייר אל הפועל. אז תודה רבה.